فاهم ابو علي مشهور يا انجلا تعرفها؟ انتوا مكملين لفقات كريديت؟ كريديت نوصلين لكم؟ השם שלכם רשום באיזה מקום? חוסר מינימום. בואי לפחות תגידי איך קוראים לך, את תהיה היום ב... איך? אני אבי, ענן. מה את תהיה? אני תהיה היום ביוטיוב, בתיעוד של התערוכה. אוי, אני צריכה להתעצר, להשתפר. אה, as is, as is, אתי, אתי. את סטודנטית פה? כן, שנה שלי.
זאת אומרת, זה דני גם? טוב. אבי. אני למדתי עם דני, בבצלאל. ואתה תגיד איך קוראים לך, וגם אתה תהיה מתועד ביוטיוב היום ובקפה דה מרקר. מה שמך? עמית. עמית, אתה גם סטודנט. נכון. זה ממש חלק מהתערוכה, אל תעזור. לא להזיז. נראה לי... גם אתה שנה שלישית? אני עמית. יש עתיד לארכיטקטורה בארץ? יש פרנסה? אני עם המגב. מה? עם המגב, אני...